קיימות דרכים שונות להתמודדות עם אבנים בכליות, משינויים בתזונה ועד לטיפולים תרופתיים, אנדוסקופיה ופעולות כירורגיות. על השיטות, הדרכים וההמלצות לטיפול באבני כליה בסרטון הבא. האבנים הם בגדלים שונים לאורך מערכת השתן. בדרך כלל אבנים עד 5 מילימטר, הטיפול הינו שמרני, משום שלמעלה מ-90% תיפלטנה לבד. ולכן הטיפול הוא משככי כאבים או תרופות שמגבירות את התכווצות שריר השופחן. אצל חולים שהם יצרני אבנים, יש צורך קודם כל בבירור מטאבולי שיאפשר לנו למצוא את הסיבה לייצור עודף של אבנים, ולכן אנחנו יכולים אז לשנות בהתאם את התזונה. ישנם אבנים שנוצרים בחומצה וישנם אבנים שנוצרים בבסיס. לכן אפשר לעשות הפססה של השתן או החמצה של השתן, ועל ידי זה למנוע ייצור עתידי של אבנים, ואפילו לעתים במצבים מסוימים להמיס חלק מהאבנים. במקרים של אבנים תקועות, אבנים גדולות, או תקועות בכל מקרה שהן לא יכולות להיפלט לאורך מערכת השתן, יש צורך בפעילות אקטיבית. היום, עם התפתחות הטכנולוגיה, יש לנו ציוד אופטי שהוא נמצא במכשירים גמישים או קשיחים, ומצד שני גם התפתחו לנו ציוד לריסוק אבנים. כל אלה אפשרו לנו לעשות טיפולים שהם לא ניתוחיים. הניתוחים ירדו היום לפחות מ1% מכל הפעולות. מהם הפעולות האלה? הפעולה הראשונה זה ריסוק חוץ גופי. מדובר במכשירים שאנחנו מפעילים בהם גלי הדף שהם מכוונים לאבן הנמצאת בכליה או בשופחן עליון, והם גורמים לפירור האבן. התוצאות הן בהתאם לגודל האבן ולהרכב של האבן. באבנים שהן תקועות בשופחן, בדרך כלל שופחן אמצעי או שופחן תחתון, הריסוק החוץ גופי לא יעיל, ואז אנחנו משתמשים באורתרוסקופ, לביצוע פעולה שנקראת פעולה אנדוסקופית, אורתרוסקופיה. אנחנו נכנסים עם מכשיר שהוא דמוי צילינדר, ארוך, גמיש או קשיח. הוא עובר דרך השופחה שלפוחית לשופחן, ואנחנו מגיעים ישירות לאבן. שם, בהתאם לגודל האבן, יכולים לשלוף אותה עם ארסל, או שאנחנו מרסקים אותם בעזרת סיבים מיוחדים, שהם מפעילים אנרגיה, כמו אנרגיית לייזר או אולטרסאונד, וכך האבן מתרסקת. במקרים אחרים שהאבנים הן גדולות והריסוק החוץ גופי לא יהיה יעיל, אנחנו משתמשים במה שנקרא בגישה מילאורית, PCNL, דוקרים את הגביע הרצוי מהמותן, ואז נכנסים עם הנפרוסקופ. דרכו אנחנו מפעילים אנרגיות שונות בעזרת סיבים, כמו אולטרסאונד, לייזר, מרסקים את האבנים, שולפים חלקים, ומפוררים ושואבים את כל החלקיקים, וכך אנחנו מנקים ללא ניתוח את האבנים הנמצאים בכליה. ההחלטה לגבי איזה טיפול לעשות לחולה, טיפול אקטיבי, היא תלויה במספר האבנים, בגודל האבנים, במיקומם, ואם ידוע ההרכב של האבן.